שלום, וברוכים הבאים לשיעור בעיקרון מרכזי שלישי בביולוגיה, הומאוסטזיס ושיווי משקל דינמי. שני המושגים האלה אינם מוכרים לנו כרגע, אבל עד שנסיים את השיעור נבין בדיוק מהו הומאוסטזיס ומהו שיווי משקל דינמי. נתחיל מההגדרה של הומאוסטזיס. המשמעות של הומאוסטזיס היא היכולת לשמור על תנאים בסביבה פנימית מיטביים ויציבים, שונים מהתנאים בסביבה החיצונית. זוהי יכולת שלמעשה קיימת בכל היצורים החיים. היצורים החיים יכולים לשמור שהסביבה הפנימית שלהם תהיה יציבה, גם אם יש שינויים בתנאים בסביבה החיצונית. למשל, טמפרטורת הגוף באדם. טמפרטורת הגוף בסביבה הפנימית של האדם נמצאת תמיד סביב 37 מעלות צלזיוס. עכשיו לא נאמר שהיא נמצאת בדיוק כל הזמן על 37 מעלות צלזיוס. למעשה, אם נמדוד כל הזמן את טמפרטורת הגוף, אנחנו נראה שלאורך זמן טמפרטורת הגוף כל הזמן עולה ויורדת, כפי שאפשר להתרשם בגרף שמשמאל. הערך שלה נשאר יחסית יציב סביב 37 מעלות צלזיוס. דוגמה נוספת איך יצורים חיים שומרים על סביבה פנימית יציבה, היא למשל ריכוז המומסים בדם. ספציפית נדבר על ריכוז הגלוקוז בדם. גלוקוז, סוג של סוכר, חד סוכר, למדנו עליו בשיעורים הקודמים. אם אני מסתכל על הרכב הדם, אני רואה שבתוך הדם יש המון סוגים של תאים, תאי דם אדומים, תאי דם לבנים, תסיות, אבל אם אני אפריד את הדם לרכיבים השונים שלו, כפי שאפשר לראות במבחנה השמאלית, אנחנו נראה שלמעשה רוב הדם הוא פלזמה, נוזל הדם. נוזל הדם מורכב ממים שבתוכם מומסים הרבה חומרים, כמו למשל גלוקוז, חד סוכר, הנה מולקולה של גלוקוז. ריכוז הגלוקוז בדם נשאר יחסית קבוע. תראו מה קורה פה בגרף. על ציר X אנחנו רואים שעות. ברגע הראשון בזמן 0 יש המבורגר. האדם אכל המבורגר, אכל מזון. תראו מה קורה בגרף לריכוז הגלוקוז בדם. מיד אחרי הארוחה, ריכוז הגלוקוז בדם עולה. אחרי הארוחה, הגלוקוז מגיע ממערכת העיכול אל הדם, והערך שלו בדם עולה. אבל לא עובר הרבה זמן לפני שריכוז הגלוקוז בדם שוב יורד עד שהוא חוזר חזרה לערך התקין שלו, לערך היציב שלו. זהו הומאוסטזיס. שמירה על סביבה פנימית מיטבית ויציבה. ומה קורה כאשר התנאים בסביבה הפנימית של יצור חי משתנים? מה קורה כאשר טמפרטורת הגוף עולה מעל הערך התקין או יורדת, או ריכוז הגלוקוז בדם עולה מעל הערך התקין או יורד? במקרה הזה אנחנו נראה שמופעלים מנגנוני תיקון, מנגנונים הומאוסטטיים. אנחנו נזהה במנגנונים האלה תמיד את אותם שלבים. תחילה, בשלב הראשון, הגוף חש בסטייה מן הערך התקין. תאים מיוחדים בגוף שנקראים תאי חישה, יחושו שחלה סטייה מהערך התקין. ברגע שהדבר הזה יקרה, יופעל מנגנון מיוחד בגוף שמתקן את הסטייה. המנגנון הזה יגרום לכך שהסטייה תצטמצם לאט לאט, עד שנחזור חזרה אל הערך התקין. וברגע שנחזור אל הערך התקין, יופעל משוב שלילי. המשוב השלילי גורם להפסקת המנגנון. הגענו אל הערך התקין, מופסק המנגנון שהוביל אל התיקון. נסתכל על כך בגרף. תחילה אנחנו רואים שיש סטייה מן הערך התקין. הגרף מתחיל לעלות מעל הערך התקין.
מיד איך שיש את הסטייה מן הערך התקין, יש חישה שהערך התקין נשבר ומתחיל לפעול מנגנון תיקון. מנגנון שמתקן את הסטייה. לאט לאט הסטייה מתוקנת ואנחנו רואים שהגרף מתחיל לרדת. יש לנו צמצום של הסטייה הזאת. עד שאנחנו חוזרים אל הערך התקין. ברגע שחוזרים אל הערך התקין, מופעל משוב שלילי. אותו מנגנון שגרם לירידה מופסק, אחרת תהיה ירידה גדולה מדי. בואו נסתכל על כמה דוגמאות מגוף האדם. נסתכל למשל מה קורה כאשר טמפרטורת הגוף שלנו עולה בעקבות מאמץ גופני. אבל רגע, למה מאמץ גופני בכלל גורם לעלייה בטמפרטורת הגוף? אז בואו נחשוב. כאשר אנחנו עושים פעילות גופנית, תאי השריר שלנו מתכווצים ומרפים, מתכווצים ומרפים. הדבר הזה דורש מהם הרבה אנרגיה, ולכן תהליך הפקת האנרגיה, כלומר קצב הנשימה התאית, עולה. זוכרים? נשימה תאית, למדנו עליה בשיעורים הקודמים, התהליך שבו מופקת אנרגיה בתאים שמבוצע במיטוכונדריה. הנה תהליך הנשימה התאית, מולקולה של גלוקוז מגיפה עם מולקולות של חמצן, ונוצרות מולקולות של פחמן דו-חמצני ומולקולות מים. אבל אתם רואים את הברק הזה? נפלטת גם הרבה אנרגיה. חלק מהאנרגיה מסייע לשריר לזוז, אבל חלק מהאנרגיה הופך לחום. כלומר, כאשר עושים הרבה נשימה תאית בשרירים, נפלט מהם הרבה חום. החום שנוצר בנשימה התאית הוא זה שגורם לטמפרטורת הגוף לעלות. החום שנוצר בשרירים מעלה את טמפרטורת הגוף, ומיד מתחילים לפעול מנגנוני תיקון. בואו נסתכל על המנגנון שפועל. תחילה, תאים מיוחדים שנקראים תאי חישה ונמצאים במוח, הם חשים את העלייה בטמפרטורת הגוף, הם חשים שהטמפרטורה עלתה מעל הערך התקין. כתוצאה מכך, המוח מעבד את המידע ושולח מסר דרך מערכת העצבים עד לכלי הדם שנמצאים סמוך לאור. המסר מהמוח גורם לכלי הדם האלה להתרחב. כתוצאה מההתרחבות שאפשר לראות באיור, יותר דם זורם עכשיו סמוך לאור. הדם שזורם סמוך לאור הוא נושא חום. החום שנפלט מהשרירים נפלט לדם, והדם נושא את החום הזה עכשיו עד סמוך לאור. בגלל שהדם זורם סמוך לאור, יותר חום נפלט אל הסביבה. ברגע שיותר חום נפלט אל הסביבה, טמפרטורת הגוף מתחילה לאט לאט לרדת חזרה עד לערך תקין. בסופו של דבר פועל משוב שלילי. המסר מהמוח שאמר לכלי הדם להתרחב הוא מופסק. וכתוצאה מכך כלי הדם חוזרים לעובי המקורי. ברגע שהם חוזרים לעובי המקורי, מפסיקה פליטת החום המוגברת אל הסביבה. טמפרטורת הגוף תישמר תקינה. אז הנה מנגנון הומאוסטזיס ששומר לנו על טמפרטורת הגוף ברגע שהיא עולה. בואו נזהה את ארבעת השלבים. הייתה לנו חישה שהייתה סטייה מן הערך התקין. במה? בטמפרטורת הגוף. הופעל מנגנון לתיקון הסטייה. הסטייה צומצמה עד לערך התקין. הסטייה בטמפרטורה צומצמה, הטמפרטורה ירדה עד לערך התקין. ולבסוף הופעל משוב שלילי, הפסקנו את התיקון. בואו נסתכל על עוד מנגנון שקשור לטמפרטורת הגוף, הפרשת זיעה. אמרנו שתאי חישה במוח חשים בעלייה בטמפרטורת הגוף. הם מעבירים מסר חוץ מכלי הדם הסמוכים לאור, גם לבלוטות הזיעה באור, וגורמים להם להפריש עוד ועוד זיעה.
תסתכלו על האנימציה בצד שמאל. החלקיקים הירוקים האלה הם מולקולות מים. מולקולות מים שנמצאות על האור כתוצאה מהזיעה. מולקולות המים האלה הופכות לעדים והזיעה מתאדה. כדי להפוך לעדים הם צריכים לקלוט חום. איזה חום הם קולטים? את החום של האור, כלומר חום מהגוף. כך החום של הגוף עובר באמצעות ההתאדות אל המים ונפלט מהגוף. טמפרטורת הגוף חוזרת לתקינה עד שמופעל משוב שלילי. המסר מהמוח מפסיק ופחות זיעה מופרשת. שוב אנחנו רואים, הייתה חישה בסטייה מן הערך התקין. הופעל מנגנון לתיקון הסטייה. הסטייה צומצמה, טמפרטורת הגוף חזרה לערך התקין, ולבסוף הופעל משוב שלילי, הופסקה הזיעה. נסתכל על עוד דוגמה. דוגמה נוספת מגוף האדם ברמת הארגון של אורגניזם שלם. אם עולים לגובה רב מעל פני הים, לחץ האוויר מסביבנו יורד. המשמעות עבור גוף האדם ועבור יצורים חיים בכלל היא שכמות החמצן באוויר יורדת. תסתכלו רגע על התרשים הזה. בגובה פני הים, למטה, גובה 0, אנחנו רואים שאחוז החמצן הוא קרוב ל-21%. ככל שעולים בגובה, אחוז החמצן יורד. אם מגיעים להר אברסט, גובה 8,500 מטר, ריכוז החמצן, כמות החמצן יורדת ל-7.2%. בגלל שהרבה חמצן אין באוויר ברגע שאנחנו בגובה רב, פחות חמצן גם נקלט בדם כשאנחנו שואפים אוויר. המשמעות היא שריכוז החמצן בדם יורד, ויש פחות חמצן שניסה בדם על ידי מי? על ידי תאי דם אדומים. כתוצאה מכך, מנגנון הומאוסטזיס מופעלים מנגנוני תיקון. תאים ייחודיים בגוף חשים בירידה בריכוז החמצן בדם, תאים שיש להם קולטנים מיוחדים לחוש שהייתה ירידה בריכוז החמצן. התאים האלה נמצאים בכליות, ולכן אנחנו רואים באיור למעלה את הכליות. התאים האלה מפרישים לדם מולקולות של חלבון, שנקרא אריתרופויטין. תסתכלו על התרשים, התאים האלה מפרישים חלבון שנקרא אריתרופויטין. אריתרופויטין הוא בעצם הורמון. ומה ההורמון הזה עושה? הוא ניסה בזרם הדם עד שהוא מגיע למח העצם. מח העצם זה האזור הרך במרכז העצמות שלנו. שם נוצרים תאי דם אדומים. אריתרופויטין נקשר לקולטנים בתאים שנמצאים במח העצם, וגורם להם לייצר יותר תאי דם אדומים. כלומר, כעת יש יותר תאי דם אדומים בגוף. למה זה בעצם מסייע? תאי דם אדומים הם אלה שקולטים חמצן. הם קולטים חמצן בריאות, נושאים אותו בדם, ואז מעבירים את החמצן אל התאים שמבצעים נשימה תאית. אם יש יותר תאי דם אדומים, קליטת החמצן בדם הופכת להיות יעילה יותר, וריכוז החמצן בדם, שירד בגלל שעלינו לגובה, כעת הוא חוזר לערך תקין. בסופו של דבר, כאשר ריכוז החמצן בדם תקין, יופעל משוב שלילי. מה יהיה המשוב השלילי? ההפרשה של ההורמון אריתרופויטין נפסקת. שוב יש לנו את כל השלבים של מנגנון הומאוסטזיס. חשנו שהייתה סטייה מערך תקין, ירידה בריכוז החמצן בדם. הופעל מנגנון לתיקון הסטייה, הפרשה של ההורמון אריתרופויטין. אריתרופויטין גרם לייצור של תאי דם אדומים מוגבר, ולכן הייתה יותר קליטה של חמצן וריכוז החמצן עלה. כלומר צמצמנו את הסטייה עד החזרה לערך תקין. בסוף הופעל משוב שלילי,
הופסק התיקון. גם ריכוז הגלוקוז בדם נשמר על ידי מנגנוני הומאוסטזיס, וזה יהיה המנגנון האחרון שנלמד על גוף האדם. בואו נראה. לאחר שאוכלים ארוחה, ריכוז הגלוקוז בדם עולה. למה? כי מרכיבי המזון עוברים במערכת העיכול, ולבסוף נספגים במעי אל הדם. גם גלוקוז נמצא שם, נספג אל הדם, ולכן ריכוזו בדם עולה. כתוצאה מהעלייה בריכוז הגלוקוז בדם, תאי חישה מיוחדים שנמצאים בלבלב, אתם יכולים לראות את הלבלב בתמונה שמשמאל, הם חשים שהייתה עלייה בריכוז הגלוקוז בדם. התאים האלה מפרישים עכשיו אל הדם חלבון שנקרא אינסולין. אינסולין הוא הורמון, ומה הוא עושה? אינסולין גורם לקליטה מוגברת של גלוקוז מהדם אל התאים. הנוכחות של אינסולין בדם גורמת לכך שיותר גלוקוז יעבור עכשיו מהדם אל תוך התאים בגוף. בגלל שהגלוקוז עובר לתוך התאים, הריכוז שלו בדם מתחיל לרדת, עד שחוזרים לערך התקין. לבסוף, כמובן, יש משוב שלילי, ירידה בהפרשה של אינסולין מהלבלב. בואו נסתכל על זה רגע בגרף. אכלנו מזון, ולכן יש עלייה בריכוז הגלוקוז בדם. אנחנו רואים שהגרף מתחיל לעלות. אבל אז מיד יש לנו חישה בלבלב של העלייה בריכוז הגלוקוז והפרשה של אינסולין. הפרשה של ההורמון אינסולין גורמת לקליטה מוגברת של גלוקוז מהדם אל התאים. לכן ריכוז הגלוקוז בדם מתחיל לרדת ואנחנו רואים את הירידה בגרף. ברגע שהערך חוזר לתקין, יש צמצום של ההפרשה של ההורמון אינסולין, מפסיק ההפרשה של אינסולין מהלבלב. ומה בעצם עושה ההורמון אינסולין? ובכן, אנחנו בוודאי זוכרים מהשיעורים הקודמים שבקרומי התאים אפשר למצוא כל מיני סוגים של חלבונים. בתמונה פה אנחנו רואים את הקרום, ובתוכו נעוצים שני חלבונים, חלבון אחד ירוק וחלבון אחד כתום. החלבון הירוק הוא קולטן לאינסולין. אפשר לראות שהוא מתאים במבנה שלו למולקולות של אינסולין שנקשרות אליו. ומה קורה ברגע שהאינסולין נקשר לקולטן? תסתכלו על החלבון הכתום. זהו נשא של גלוקוז, חלבון שמעביר גלוקוז דרך קרום התא. ברגע שהאינסולין נקשר לקולטן, הנשא נפתח, ומולקולות גלוקוז עכשיו עוברות את הקרום, ונכנסות מהדם אל תוך התאים. ככה אנחנו רואים גם ברמה המיקרוסקופית איך נשמר המנגנון של הומאוסטזיס של גלוקוז בדם. אם כן, אמרנו שההורמון אינסולין נקשר לקולטנים, יש עלייה בפעילות של נשאי הגלוקוז ויותר גלוקוז נכנס אל התאים. כתוצאה מכך, ריכוז הגלוקוז בדם יורד.